בפתח, חג למשפחה, לטף ולאורח, יום מלא שמחה. כמה טוב יחדיו, מצב רוח יש, יום המשפחה מרנין ומרגש. ברכות ואיחולים לילדים ולהורים, טפיחות וגלגולים, ימים מאושרים. ברכות ואיחולים לילדים ולהורים, טפיחות וגלגולים, ימים מאושרים. משפחה, משפחה, משפחה יש רק אחת. משפחה, משפחה, משפחה יש רק אחת. Это слово каждый знает, ни на что не променяет. К слову 7 прибавлю я. Что получится? Семья. שירו בשמחה לכבוד יום המשפחה, שירו בשמחה לכבוד יום המשפחה. גלגלו ידיים, תפחו על הברכיים, גלגלו ידיים, תפחו על הברכיים. שירו בשמחה, שירו בשמחה לכבוד יום המשפחה, שירו בשמחה, שירו בשמחה לכבוד יום המשפחה. הקישו בלשון ואמרו שלום, שלום. הקישו בלשון ואמרו שלום, שלום. איזה מזל הורים יקרים שאתם פגשתם אחד את השני ונולדו לכם דווקא ילדים חמודים כאלה, дочки и сыночки. Если утром солнце в гости к нам пришло, или небо хмуро смотрит нам в окно, улыбнемся маме всем ветрам назло, от улыбок наших всем светло. Мы шумные, но классные, мы дочки и сыночки, мы котики, мы зайчики, мы мамины цветочки, мы ваше счастье главное, мы дочки и сыночки, любимые, желанные, мы дочки и сыночки. בעצם איפה אפשר לפגוש את הבן או בת זוג? עכשיו אולי זה יותר קל, אפשר דרך האינטרנט, אולי במועדון, אולי בפאב. ואיך היה לפני כמה שנים, לפני הרבה שנים. אז ככה, גברת ואדון נפגשו בתיאטרון. שלום אדוני. נעים מאוד. הם ישבו והסתכלו בהצגה. כשהיה להם מצחיק, צחקו עד השמיים, וכשהיה להם עצוב, שילבו חזק ידיים. ובסוף ההצגה, מחאו כפיים, ואמרו בראבו. ערב טוב גברת. ערב טוב אדוני. וביום שני הם נפגשו בסרט חיבוק. זה כבר די את השני. טוב, תודה רבה לכם. תודה. משפחה זה לא רק הורים, משפחה זה גם ילדים. אומרים שבלי עוגה אין חגיגה, אז בלי משפחה, בלי ילדים אין משפחה. אז אחרי 9 חודשים לכל משפחה נולד ילד, בן או בת, ולפעמים תאומים במתנה.
מדבר. וכל המשפחה מסביב, הילדים באמצע החדר, שואלים שאלות וילדים עונים בלי פחד, כי הם כבר גדולים. איך עושה כבשה? כבשה? איך עושה צפרדע? וצפרדע? קווה, כזב, детки, громко. וסוס? סוס, громко. סוס, ליה. ותרנגולת? קו. איך עושה ברווז? איך עושה ברווז? גה. איך עושה כלב? וכלב. אף, כל הכבוד. ואיך דג? איך עושה דג? איך עושה עכבר? ועכבר? בי, נכון. איך עושה חמור? איזה ילדים חכמים, איזה ילדים גאונים, לא צריכים עם גן ובטח לא מעון, ישר לטכניון. שאלה, זה כאשר כולם ביחד, אבא, אמא, סבתא וסבא, מה זה? כל הכבוד, זה משפחה. במשפחה זה הדבר הכי חשוב, יקר, זה מעבר מדור לדור. ירושה. זה מקום שאנו נמצאים בו כולם ביחד. מה זה? בית, נכון. הקטן הזה מצפצף כל הזמן, עושה צרות, אבל בכל זאת אוהבים אותו. תינוק, נכון. כל הילדים אוהבים אותם, אוהבים לשחק איתם. צעצועים, נכון, צעצועים. הוא לא בן אדם, אבל הוא אהוב על כל בני המשפחה. זה לא בדיוק כלב, אבל חתול, אבל... נכון. היא סורגת גרביים לכולם, היא אוהבה את העוגות הכי טעימות. סבתא, כל הכבוד, יודעים הכל. תודה. Кто любовью согревает, все на свете успевает, даже поиграть чуток, кто тебя всегда утешит, и умоет, и причешет, в щечку поцелует, чмок. Вот она всегда какая, моя? Моя? Мамочка родная. Сейчас ребята дадут поцелуйчики своим мамам. Зореньки краше и солнце милей, та, что зовется мамой моей. Мамочка милая, мама моя, как хорошо, что ты есть у меня. Мамочка милая, мама моя, как хорошо, что ты есть у меня. Забить научит гвоздь, кто научит смелым быть, свысока упав не ныть и коленку расцарапав не реветь, конечно, папа. Папа дома, и дом исправный, газ горит и не гаснет свет. Папа в доме, конечно, главный, если мамы случайно нет. Папа может все, что угодно, главное праздник спорить басом, дрова рубить. Папа может быть ему
הופתה. הריבון נוגה. ילדים בדרך כלל אוהבים לעזור להורים. הם שוטפים כלים, מסדרים את הבית ואוהבים לכבס את הבגדים. Детишки, пойдемте стирать. Пойдем? Маме станем помогать, будем мы белье стирать. Раз, два, три, мы стираем, посмотри. Чистенькой воды нальем, полоскать теперь начнем. Раз, два, три, полоскаем, посмотри. כשלאמא יש עוזרים כל כך טובים, אז היא יכולה לבלות עם החברות שלה, ללכת לבית קפה, או ללכת לקניון לקנות משהו. עכשיו בקניון יש מבצע. Una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. טוב, מוכנים? את תעמדי כאן, איפה כזרות? טוב, עכשיו אני מוסיפה עוד שתי דברים, אתם יכולים גם לקנות. Yo bailo, tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar. שמתי שם על החברה. ומה שנשאר, זהו, כולם כבר לקחו הכל, מה שנשאר. תעמדי כאן, תעמדי שם. כאן. Y bailar toda la noche. Eso es lo que quieres para gozar. כשאמא בקניון, אבא במשמרת. הוא צריך לסדר את הבית ולהרדים את התינוק.
שישי כל המשפחה נפגשים בקבלת שבת, הגיעה סבתא ונכדים תמיד מבקשים, סבתא תכיני לנו אладушки. Бабушка, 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 испеки оладушки, оладушки, горячие и пышные, с малиною и вишнею, с малиною и вишнею. Бабушка, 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 испеки оладушки, оладушки, с вареньем, со сметаною, как бабушка румяные, как бабушка румяные. Сейчас будет, я говорю, кто отгадывает мелодию. Папы. О, молодец. Поем, мама. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אוי ואבוי לו השובה, חוד היום במכנסיו, ונימץ התגלגל, בראשו קיבל. כל הכבוד, יושבים. הוא ניסע עכשיו אל המושב של דודה שרה והדוד יואב. יש שם אבז, יש שם אבז, יש שם אבז ששר רק שיר אחד. שר לו גה גה גה, מוקדם מאוד בבוקר, גה גה גה, בצהריים גם, גה גה גה, כשמגיע ערב, גה גה גה, לפני שהוא נרדם. בואו ניסע עכשיו אל המושב של דודה שרה והדוד יואב. יש שם כלבלב, יש שם כלבלב, יש שם כלבלב ששר רק שיר אחד. הוא שר לו האו האו האו, מוקדם מאוד בבוקר, האו האו האו, בצהריים גם, האו האו האו, כשמגיע ערב, האו האו האו, לפני שהוא נרדם. בואו ניסע עכשיו אל המושב של דודה שרה והדוד יואב. יש שם חתול, יש שם חתול, יש שם חתול ששר רק שיר אחד. הוא שר לו מיהו מיהו מיהו, מוקדם מאוד בבוקר, מיהו מיהו מיהו, בצהריים גם, מיהו מיהו מיהו, כשמגיע ערב, מיהו מיהו מיהו, לפני שהוא נרדם. בואו ניסע עכשיו אל המושב.
יום מאוד מאוד עמוס, אבל אני חושבת שאפשר לעצור ביער, ושם יש הרבה פטריות אחרי הגשם. Как весело, все выстроились в ряд. Веселые грибочки со шляпками стоят. Они такие дружные, их целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Потопаем мы ножками, топ-топ-топ-топ-топ-топ. Похлопаем мы ручками, хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. И шляпкой покачаем мы, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Такая вот веселая и дружная семья. Вот музыка веселая зовет нас в хоровод. По кругу все пройдемся, хороший мы народ. Мы все такие дружные, нас целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, раз, два, три. Мы веселые такие. Посмотри же, посмотри. Скажи всем, что у тебя? Матос. Это будет путешествие много у вас. Тиюлим. Бери. Покажи, что у тебя? Вот покажи. זה צמר, עד 120. Покажи всем. Высоко подними. Шум, бриют. Пусти. Показывай, что это. Показывай. Всем. Что это? Шоколад. Хаим метуким. Держи ты. Ой, поверни, покажи, что у тебя. Покажи всем, что это. Шемеш, шалом. מי שטוב לו ושמח כף עמך. מי שטוב לו ושמח כף עמך. מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח כף עמך. מי שטוב לו ושמח שירקע. מי שטוב לו ושמח שירקע. מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שירקע. מי שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שיצחק. מי שטוב לו ושמח שיקרא. מי שטוב לו ושמח שיקרא. מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח שיקרא. ועכשיו עושים הכל מההתחלה. ועכשיו עושים הכל מההתחלה. מי שטוב לו ושמח זוכר ולא שוכח, ושוב עושים הכל מההתחלה. תודה רבה שהיו פה לכולם עד הסוף. היה הרבה אימפרוביזציות ושהרבה ילדים לא רצו להשתתף, אבל אני חושבת שיוצא טוב. תודה רבה. עכשיו נערוך את השולחן הגדול יפה שלנו ונעשה תמונות. יום נפלא בפתח, חג למשפחה, לטף ולאורח,
משפחה, משפחה, משפחה יש רק אחת. ביד נוגעת, רוקדות האצבעות, צמודות ידיים יחד, חובקות ואוהבות, עזרה ונתינה, אושר ושמחה, שיתוף והבנה, בזו המשפחה. המשפחה. ברכות ואיחולים לילדים